אתמול בא אליי מישהו מסכן. אומר לי, הרב מסתובב פה בשכונה מישהו, מסכן, אברך. חסך כסף בשביל הבת שלו. בא אליי איזה אחד, בתלבושת חסידית, אומר שהוא חבדניק, שמע, יש לך כסף, יש לך 200,000, חבל עליהם, לא חבל, למה תשכיב אותם ככה? בוא אליי, תשקיע אצלי. לקח אותו לבניינים, יראה לו אם כאילו שלא. לקח לו 200,000, עקץ אותו וכל הכסף איננו. הוא מסתובב בשכונה, הוא שאל אותי, תגיד לי, צריך לפרסם אותו? אמרתי לו, אתה חייב לפרסם אותו, מה זאת אומרת, אתה משוגע? עוקצים אנשים. זה הבניין הזה, אתה רואה אותו, אתם כמה אנשים יש בעולם, רבותיי, שמכרו לאנשים דירות לא שלהם? הנה, זה הבית. מוכר לך את הבית, לוקח כסף, אתה בא להיכנס פתאום בן אדם, מה אתה עושה בבית שלי? אני קניתי את הבית. קנית את הבית, זה הבית שלי, אולי תגיד לי מה אתה עושה בו, מי קנית אותו? מוישי זוכמר, מוישי זוכמר, יפה מאוד, צא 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 חוצה. הנה פה, אח שלי, אתה רואה? יש לי פה חוזה שהבית שלי, אתה יודע כמה שנים אני גר פה, מה אתה עושה לי בבית? הייתי בחול, לגבת, גרת לי, צא חוצה. בואי נעז, תפרו אותי, תפרו אותך. Welcome to the club. פעם בת תתבונן קצת יותר טוב שאתה הולך לקנות. יש שקר. יש שקר, יש עוול. יש בעולם הזה רע. מי יראה אותו? מי שלא יראה אף אחד. מי שלא רואה אף אחד, רבותיי, יראה את האמת. מה אכפת לי מה אתה אומר? אדוני, אל תבלבל את המוח, המלך הרום. תגיד לי שאני מטומטם? אני מעדיף להיות מטומטם חכם מאשר חמור כמוך חכם מטומטם. הבנת את זה? אתה חכם מטומטם, אני מטומטם חכם. אני מטומטם, בסדר, אבל זו האמת, המלך הרום. אני מטומטם, אבל רחוב מלוכלך, הרחוב תינופת, הרחוב גועל נפש, הבתי ספר בושה, הבתי סוף וסוער המפוצצים, תסתכל איך הרב שלך נראה, תסתכל, תראה לי לאן מגיעים בני הנוער, לאן בנות הנוער, תגיד לי מה הולך שם, איזה שחיתות, איזה רצח, איזה מכות, איזה אכזריות, איזה סמים, איזה... מה הולך? תעצור, תגיד לי אתה.